עכשיו בגלץ, אהוד בעניי. נראה לי שאין יצור על פני כדור הארץ שאיננו ישן. אפילו הדגים, כך שמעתי, ישנים עם עיניים פקוחות. הטלפים יכולים לישון 20 שעות ביממה. נחשי פיתון ישנים כ-18 שעות, מצידי שישנו 24 שעות. לא? מה אני צריך נחש פיתון ער בא מולי פתאום? שישן. הטיגריס ישן 16 שעות, אז אם אני עובר לי הטיגריס אני מקווה שזה יהיה בזמן הזה ולא בשעות שנשארו. סנאי 15 שעות, הוא בטח מה, הוא קופץ כל היום, מתעייף. הברווזון 14 שעות. עכשיו שימו לב, החתול והעכבר ישנים 12 שעות, כדי שב-12 השעות האחרות הם יוכלו לרדוף אחד אחרי השני. כלב ישן בממוצע 10 שעות, גם שימפנזה. עיזים מסתפקות ב-5 שעות שינה. פרה, פיל הודי וכבשה 4 שעות. חמור וסוס ישנים 3 שעות בלבד. עכשיו ככה, סוס ופרה יכולים לישון בעמידה. האמת היא, אני מכיר גם בן אדם אחד שיכול לישון בעמידה. אני באופן אישי הכי אוהב לישון בנסיעה, אבל לא כשאני נוהג, כמובן. ואתם יודעים מי ישנה, יש לה את השינה הכי קצרה ביקום, אלופת השינה הקצרה? הג'ירפה. כן, עם כל הגובה הזה שלה, היא מסתפקת בחצי שעה של שינה ביממה, וגם זה לא ברציפות, אלא בפרקי שינה של 10 דקות. עכשיו נרד קצת לים. לוויתנים ודולפינים חייבים לנשום אוויר, הם יונקים. מאחר שהנשימה נמשכת גם בשעת השינה, יש להם מנגנוני שינה ייחודיים. חצי מוח ישן, חצי שני ער. עין אחת פקוחה, השנייה עצומה. ואחר כך זה מתחלף. החצי הער נרדם והרדום מתעורר. פלאי פליאות, השתבח שמו לעד. אז ככה הם בצד אחד ישנים, מצד שני שומרים על ערנות שמאפשרת להם להתחמק מטרופים ולעלות לפני הים כדי לנשום. כשהלוויתן ישן, זה שמו של אלבום השלישי של המוזיקאי והיוצר המיוחד עודד גדיר. האלבום הזה יצא לאור בשנת 2009 ואנחנו נשמע מתוכו את השיר שנושא את השם הזה. כשהלוויתן ישן, עודד גדיר. כשהלוויתן ישן, עלי בננה גדולים נפנפו על החוף. כשהלוויתן ישן, השמועה עברה מקוף לקוף. כשהלוויתן ישן, נערות רקדו ואיש אחד ניגן בתוף. הייתי עצוב ופחדתי מהסוף. לילה לבן עבר עליי. ועמוק בים הלוויתן ישן, כמה אנשים הלכו בשקט על החוף. הלוויתן ישן, ורציתי כבר כל כך שאור הבוקר ישטוף, שגלים של סליחה ילטפו את החול, ונשכח, נשכח, נשכח את הכל. הזמן עבר, הלוויתן לא התעורר, חשבתי שאולי הוא לא ירצה לקום יותר, שאולי כבר נמאס לו לדבר, לספר. הלוויתן התעורר ושאל לי שלומנו, 15 טון עשו במים גל. רצנו ביחד לאורך החוף, התחלה חדשה, עוד גשר לסוף. כשהלוויתן ישן, עלי בננה גדולים נפנפו על החוף.
כשהלוויתן ישן, השמועה עברה מקוף לקוף. כשהלוויתן ישן, נערות רקדו, ואיש אחד ניגן בטוף. הייתי עצוב ופחדתי מהסוף. לילה לבן עבר עליי. לילה לבן עבר עליי. עודד גדיר, כשהלוויתן ישן.